שלום לכולם, מה שלומכם? לי קוראים דורון, או שאפשר להגיד קוראים לי דורון. מישהו יודע מה המשמעות של השם שלי? אז המשמעות של השם שלי זו מתנה. זו המשמעות של השם שלי בעברית. מה המשמעות של השם שלכם? תרשמו לי בתגובות. למה קוראים לכם בצורה שבה ההורים שלכם קראו לכם? ומה המשמעות של השם אם יש כזאת? ועל זה אנחנו הולכים לדבר בסרטון היום, על השמות הכי נפוצים לתינוקות בישראל, מה המשמעות של השמות האלה ומה אנחנו יכולים ללמוד מכך על החברה הישראלית. כל שנה בסביבות נובמבר ישנו גוף שנקרא הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. הגוף הזה לוקח בעצם כל מיני נתונים סטטיסטיים על החברה הישראלית. זאת אומרת, מה הגודל של האוכלוסייה, מה הגילאים, מה המצב הכלכלי. באמת זה גוף שאם אתם תיכנסו לאתר של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ואם אתם מהאנשים שאוהבים מספרים ונתונים, תמצאו הרבה מאוד נתונים מעניינים על החברה הישראלית. בואו נתחיל מהשם הנפוץ ביותר בישראל. תופים, השם הזה הוא מוחמד. כן, בישראל השם הנפוץ ביותר לתינוקות בשנה שעברה היה מוחמד, מכיוון ש20% מהאוכלוסייה בישראל הם ערבים, בדרך כלל רובם ערבים מוסלמים, וכפי שאתם יודעים, השם מוחמד הוא שם שמאוד נפוץ בחברה המוסלמית. למרות שזה השם הפופולרי ביותר בחברה הערבית ובחברה הכללית, כן רואים מגמה של ירידה בפופולריות של השם הזה לאורך השנים. מכיוון שאנחנו ערוץ ללמידת עברית, אני אדבר בסרטון הזה על השמות הפופולריים ביותר באוכלוסייה היהודית בישראל. השמות הפופולריים ביותר לבנים והשמות הפופולריים ביותר לבנות. כשאנחנו מדברים על שמות בישראל, בדרך כלל יש לנו שתי אופציות. אופציה ראשונה זה שם שמגיע לנו מהמקורות היהודיים, כמו למשל מהתנ"ך. האופציה השנייה, שזה שם שיש לו משמעות מסוימת. זאת אומרת, המילה הזאת היא לא מילה סתם, היא מילה שאומרת לנו משהו. עם זאת, חשוב להגיד שבשנים האחרונות אנחנו רואים גם הרבה שמות בינלאומיים שהורים נותנים לילדים שלהם בישראל, כמו למשל לירוי, רוי, אמה, ג'יה, או כל מיני שמות אחרים שהם בעצם שמות בינלאומיים ולא שמות שיש להם משמעות בעברית או שמגיעים אלינו מהתנ"ך. עוד מגמה מעניינת שקורית לגבי שמות בחברה הישראלית היא שהשמות הולכים ונהיים יותר יוניסקס. זאת אומרת, שמות שמתאימים לשני המינים, לא רק לבנים או לא רק לבנות. למשל, השם שלי הוא במקור יותר שם גברי, אבל היום אנחנו יכולים למצוא הרבה בנות שגם קוראים להם דורון, כמו למשל דורון טלמון, הסולנית של להקת ג'יין בורדו, שאם אתם לא מכירים, אני ממליץ לכם להקשיב לאחלה להקה ואחלה זמרת. בואו ונתחיל מהשמות הפופולריים ביותר לבנות. השם הפופולרי ביותר הוא תמר. תמר זה שם שקודם כל מופיע בתנ"ך אצל שתי דמויות שונות. יש לנו את השם תמר מהתנ"ך. והמשמעות השנייה, שתמר הוא בעצם שם של עץ וגם שם של פרי, עץ התמר או פרי התמר, פרי שאני באופן אישי מאוד מאוד אוהב, וגם מה שמעניין לגבי התמר, שהוא מצוין בתנ"ך כאחד משבעת המינים של ארץ ישראל. ארץ ישראל מתוארת בתנ"ך כדי לתאר את השפע שבה של הגידולים החקלאיים, אז מציינים 7 מינים של צמחים או פירות, שארץ ישראל נשתבחה בהם. אני אשים לכם פה את הפסוק על המרקע מהתנ"ך, שבו כתובים מהם 7 המינים, ותמר הוא אחד מ7 המינים. השם השני הנפוץ ביותר הוא מאיה. מאיה זה לא שם שמגיע אלינו בעברית,
כפי שאתם יודעים, עברית שפה שמאוד מושפעת משפות אחרות, כפי שדיברתי על זה בסרטון על הנושא הזה. אז השם מאיה מגיע אלינו מרומית לטינית, זה מגיע אלינו מהמילה מאי, שזוהי אלת האביב והפריון במיתולוגיה. אז זהו השם הנפוץ השני בישראל לתינוקות, מאיה. אם אתם זוכרים, בסרטון שצילמנו על הטיסה שלנו לצרפת, אז מאיה זה גם השם של השכנה שלנו. השם השלישי הפופולרי לבנות הוא נועה. נועה אנחנו יכולים למצוא עם ו' או בכתיב חסר בלי ו'. השם נועה מגיע אלינו מהתנ"ך. בתנ"ך הייתה דמות שנקראה צלופחד. לאדם הזה היו רק בנות, והיה מקובל שבעצם בנות לא יכולות לרשת את הנחלה של אבא שלהם שנפטר, אבל הן היו רק בנות, והסיפור הוא שבעצם הן דרשו לקבל את הנחלה, הם תבעו לקבל את הנחלה, ואחת מהבנות האלה הייתה נועה, שזה שם מאוד מאוד פופולרי בישראל, גם כיום וגם בעבר. השם הרביעי הפופולרי הוא אביגיל, גם שם שמגיע אלינו מהתנ"ך. אביגיל הייתה נשואה בהתחלה לנבל הכרמלי, ולאחר מכן לדוד המלך. דוד המלך, דמות שעוד תחזור אלינו בסרטון הזה, אז חכו, יש למה לצפות. התנ"ך מתאר את אביגיל כדמות מאוד משמעותית, שבהמשך ילדה לדוד המלך את הבן דניאל, שדניאל זה גם שם מאוד פופולרי בחברה הישראלית. השם החמישי הפופולרי ביותר לבנות הוא איילה. לשם איילה שני פירושים. קודם כל, איילה היא הנקבה של האייל, שזוהי חיה, והפירוש השני, איילה זהו האור הראשון בבוקר. אז בעצם יש לנו שני פירושים לשם הזה, ומכאן גם יש לנו ביטוי שנקרא איילת השחר. הכוונה, שחר זה שם נוסף בעברית לבוקר, ואיילת השחר זהו האור הראשון שיש לנו בבוקר. השם איילה מופיע לנו גם בתנ"ך. בתנ"ך בני ישראל מחולקים ל-12 שבטים, אחד מהשבטים האלה הוא שבט נפתלי, ובתנ"ך האיילה היא הסמל של שבט נפתלי. אחרי שדיברנו על השמות הפופולריים ביותר לבנות, בואו נדבר על השמות הפופולריים לבנים. השם הראשון, אם אתם זוכרים, דיברנו על דוד המלך, ולכן השם הפופולרי ביותר בשנה שעברה לתינוקות בישראל הוא דוד. דוד המלך הוא אחת מהדמויות הכי חשובות במסורת הישראלית, במסורת היהודית, וגם נקשר אליו השם מגן דוד, שזהו בעצם הסמל של מדינת ישראל, והוא גם מוזכר פעמים רבות בתנ"ך בספרים שונים. דבר מעניין לגבי השם דוד, בדרך כלל מי שנותן את השם הזה מגיע מרקע יותר דתי, יותר מסורתי, זאת אומרת יותר חרדים, יותר דתיים לאומיים. מבחינה סטטיסטית, האוכלוסיות האלה מביאות הרבה יותר ילדים לעולם מהאוכלוסייה החילונית, ולכן זה הגיוני שזהו השם הפופולרי ביותר לאוכלוסיות שמביאות הכי הרבה ילדים לעולם. חשוב לציין שלא רק דתיים וחרדים נותנים את השם הזה דוד, אנחנו יכולים בשנים האחרונות למצוא את השם הזה גם אצל חילונים. השם השני הפופולרי ביותר לבנים הוא אריאל. אריאל זהו אחד מהשמות של ירושלים. ירושלים, עיר הבירה של ישראל, יש לה הרבה כינויים, הרבה שמות, בגלל החשיבות שלה במסורת היהודית, בתרבות היהודית, ואריאל הוא אחד מהשמות האלה. אם נשים לב, השם אריאל מחולק לנו לשתי מילים, ארי, שזה בעצם אריה, ואל, שזה בעצם אלוהים, ובכך זה מתאר תכונות של אומץ, גבורה של אלוהים. השם אריאל הוא גם, כמו דורון, שם יוניסקס, שאנחנו יכולים למצוא אותו גם לבנים וגם לבנות. השם השלישי הנפוץ לבנים הוא לוי.
זה שם שמגיע אלינו גם במקור מהתנ"ך, והמשמעות המילולית הוא גור של אריות. זאת אומרת, אריה גור, אריה קטן. בתנ"ך דיברנו על סמלים של שבטים, אז הלוי מצוין כסמל של שבט יהודה. השם הבא שנפוץ לבנים הוא נועם. כמו נועה, אנחנו יכולים למצוא את השם הזה בכתיב מלא, זאת אומרת עם ו' או בלי ו'. המשמעות המילולית של השם נועם הוא התנהגות נעימה. שימו לב, זה דומה, נועם, נעים. התנהגות נעימה, התנהגות אדיבה. השם הזה הוא גם שם יוניסקס. בעבר רק בנים נקראו בשם הזה, אבל היום אנחנו יכולים למצוא גם הרבה בנות שקוראים להן נועם. השם האחרון הוא יוסף, שם שגם מגיע אלינו מהתנ"ך. בדרך כלל גם שם שיותר פופולרי אצל אוכלוסיות דתיות, מסורתיות וחרדיות. יוסף הוא גם אחד מ-12 השבטים של ישראל, והוא היה הבן הראשון של רחל. רחל ראתה בבן שנולד לה יוסף סימן לכך שיבואו עוד בנים, שיהיה בעצם בן נוסף. שימו לב, יוסף נוסף, זה מאותו שורש. אני אשים לכם את הפסוק שמתאר את זה על המסך, למה רחל נתנה ליוסף את השם שלו. זה היה הסרטון שלנו להיום על שמות ישראלים והמשמעות שלהם, ומה אנחנו לומדים מכך על החברה הישראלית. אני מזכיר לכם, תרשמו לי בתגובות מה השם שלכם, מה הסיבה שקוראים לכם בשם הזה, זה מאוד מעניין אותי. וכמובן, אם יש לכם שאלות, תכתבו לי בתגובות ואני אשמח לענות לכם.